שלום, אני נמצא פה במעבדות איילקס. זה נראה ריק, אבל בשבוע הבא, בעזרת האנשים הטובים פה, בן שאול והגברת גלילי, תודה לראש מנהל הרכש, תוקם ותתחיל לפעול פה מעבדה שתגדיל את כושר הבדיקה של מדינת ישראל בעשרות אלפי בדיקות תוך שבועות ספורים. זה מאמץ חשוב, נקדם אותו לטובת אזרחי מדינת ישראל.